את זה. אני מאחר, חבל על הזמן, לא 9:30, צריך להיות 9. כשיצאתי הווייז אמר לי, 8:55 הגעה, כל הזמן עדכון שעת הגעה, עדכון שעת הגעה, עדכון שעת הגעה. וואי, מתחיל להיות עמוס שם. היום הראשון של הלימודים הולך להיות שבוע היכרות. אני מניח שזה עוד לא ממש לימודים. וואי וואי, איזה פדיחות לבוא עם האוטו המושבניקי הזה לבין תחומי. לא יהיה נשמור. שלום. דווקא נראה כמו יום חגיגי. מה קורה? זה בכוונה, אני מקווה. אלה החברים החדשים. רגע, ותראו, יש לנו תגים של ילדים מפגרים בכיתה א'. כיף להיות בכיתה א'. כיף להיות בכיתה א', נכון? כיף. מוציאים מתעודות סטודנט. בשיעורים. יכול לראות כאילו? להיות קורסית ולראות? נכון, לפעק עליך. אנחנו עכשיו הולכים להוציא כרטיס סטודנט. נכון. אנחנו ממש לא במיטבנו. אנחנו לא במיטבנו. אנחנו לא נראות הכי טוב. ירד האיפור. ירד האיפור. זה בטוח, יש מלא בנות שרצות עכשיו לשירותים לעשות כל מיני תיקונים של שיער. אני הבאתי עקבים. וואלה. כן, יפה. אז בהחלט נערת בינתחומי קלאסית. סליחה. יש הרבה סטיגמות לבינתחומי. ואנחנו רוצים לראות שזה עוד נכון. אני חושבת שזה נכון, אני חושבת שהכל נכון למעשה. אני חושבת שזה נכון גם מהבחינה החיובית שאומרים שזה מקום שנותן לך המון, ושהיחס הוא חיובי, ושיש הרבה אופציות. מה שאני חושבת שגם נכון, זה גם העובדה שיש הרבה מאוד בנות שמשקיעות הרבה יותר מדי בלבוש, במראה החיצוני. טוב, מה עם המסע הקומצה? בדרך לחניון? לא הבנתי את זה. אוקיי, חולות, סלעים, חוביות, מה עוד יש לך פה? איזה הר שאני צריכה שנייה לעבור. איך זה הולך עם התדמית של העקבים, אני לא כל כך יודעת. מה? מה, אימא? מה העניינים? מה קורה? אמרו לכם כמה מחברות להביא? לא. השאלות יותר הן לכיוון צריך לפטופ בשיעורים, צריך זה. ומחר אנחנו נוסעים לסיור באיזה חווה סולארית בבנימינה, ואחר כך אנחנו הולכים לקטוף עגבניות בנהלל או משהו כזה, כפעילות חברתית. אז כולם כזה, מה? הלכי לקטוף, הלכי להתלכלך וזה. הנה זה יצא בקלות. וואו, איזה מהירות. רק מושב. צריך להתלהב בשביל סרט. רק מושב יכול לקטוף ככה סרט. טוב, מה שהולך לקרות עכשיו, אני רוצה להניח שכל הבנות יתקשרו לאבא שלהם ויגידו, אבא, כתבתי צלק בשדה. אמא, תקשיבי, כל המכנס שלי צלק. בבקשה. טוב. זאת נועה גלה בראש העין. בשנה האחרונה היא טיילה בדרום אמריקה, ולפני זה היא הייתה מ"פ בחיל חינוך והכשרות. אבל יש מסר שבאמת חשוב לנו כאגודה להעביר לכם. התואר האקדמי הוא מאוד חשוב, ואתם צריכים להשקיע בו. אבל לא פחות חשוב זה להצליח לעשות עוד דברים במקביל אליו. אבל באמת שאל תסתפקו רק בתואר האקדמי. טוב, ככה אני מרגישה. בדיוק ככה. נראה לי בעיקר ממש בלבול ושוק. פשוט שוק. כמו המכונת כביסה, ככה אני מרגישה כאילו הכניסו והכניסו והכניסו עוד דברים, וזה מה שעובר לי בראש. אינטנסיביות כזאת של למידה. הרבה זמן לא חוויתי. זאת אומרת, חוויתי אינטנסיביות של עבודה. שונה לגמרי. ועל להכיר אנשים חדשים שהם לא מהעולם שלך. לא מהמקום הנוח שלך שאתה מכיר, אבל גם כאילו קפץ קדימה להתמחות, לשנה רביעית, לשנה שלישית, מה כדי לקחת, איזה התנדבויות וזה, ומסביב כאילו אנשים, רגע, תנו לנו ללמוד שנה ראשונה, איך אני אמורה להספיק את הכל? אם יש שורה אחת שנראה לי כל סטודנט זוכר מהשלושה ימים האחרונים, לפחות בממשל ופוליטיקה, זה
הציון זה לא הדבר היחידי שקובע, ולכו ותעשו דברים חשובים, ואני ממש לא הולכת להעביר את הזמן רק בציונים ומבחנים, והדרייב שלי זה עשייה. מסקנה נוספת רצינית מהיום זה שאולי בא לי להיות שופטת. בהתחלה פחדתי קצת שכאילו זה לא סוג אנשים שאני מכירה, זה פתאום אנשים אחרים קצת, ואני מקווה שזה ימשיך להתקדם, שאני אכיר עוד אנשים ובאמת צריך ליצור לעצמי את הקבוצה הקטנה והכיפית, לסמוך ולהישמח עליה. אם מישהו היה רואה את זה מצד, אני חושב שאני מדברת לעגבניות. הנה, כבר עושים לנו פה את ההכנות למסיבה. היה היום נורא נורא ארוך. אני חושב שזאת פעם ראשונה שעליתי לרכבת מאז שאני... אז השתחררתי לפני קצת יותר משנה וחצי, ובואו נראה, אולי יש לי דוח על האוטו, ואז הסיוט הזה הוא כפול ומכופל. כן, גם יש לי דוח על האוטו, פשוט סיוט נוראי. בקיצור, לקח לי שעתיים להגיע היום לבין תחומי, דבר שמאוד מאוד תסכל אותי, וגם לחשוב שאולי אני לא אצליח לשרוד את השנה הקרובה מזיכרון יעקב, ואולי אני אצטרך לעבור בשלב הרבה יותר מוקדם לאזור המרכז. באיזה שאתה צריך להיות שם? 8:30. אז אתה ממש צריך לצאת מוקדם. תהיה שם 3/4 שעה לפני הזמן, אבל... כן. יהיה לך מקום לחניה בבנימינה. הרבה פעמים רצתי לפני התואר, המחשבות האלה של... האם זה שווה 37,000 שקל בשנה, התואר הזה? בן אדם בתל אביב יפה משלם 12,000, בן אדם בתל אביב משלם 12,000, ואני משלם 37. בפן החברתי, זה ממש מדהים לראות, כאילו, את ההתחברויות שקורות שם. כל מה שקשור לצפונבונים, שמצפונבונים ופלצפנים וזה. בכל מקום, כמו שאמרתי גם לפני שפגשתי את האנשים שהולכים ללמוד איתי, אמרתי, בכל מקום יש את אלו ויש את אלו ויש את אלו. ואני שמח מאוד לגלות שלא טעיתי בערכה הזאת, ואני פגש שם אנשים מדהימים. וזהו, רק אנקדוטה, ממלא לי. אז נוצר הפיצול הזה, עוד כמה, ממש עוד כמה ימים כבר טסה לקנדה. התברר קצת שכאילו לקחה את זה קצת לכיוון לא נכון, אני חושב, רק קצת יותר רציני, למרות שמהתחלה דובר על משהו שהוא מראש משהו נורא זמני. אבל זה נגמר יפה וזה נגמר טוב. אני אישית מרגישה שאני מתחברת והם מתחברים אליי גם, כאילו אנשים מרוצים מהאופי שלי סך הכל, אני חושבת שאני אספו חברים מאוד מאוד מהר. אני עושה מינגלים. היא נגיד נחמדה, לא פתוחה הכי ברמה הלימודית, כן. אבל חברה לא תהיה. יכול להיות נראה. התחילו הלימודים, ואז אנחנו ניתקל בחברים ישנים, אחים של חברים, החבר'ה מהצופים. מה, בובה, חברה? כן, נשבעת לך. פסיכולוגיה, עכשיו חזרתי. מאיפה זה? מאמסטרדם. ברור, זונה. ברור שמניו יורק, זונה. יו, את נראית מהמם, טיפוס. כן. לא, איך את נראית מהמם? תודה. די, בובה, מחר ים. מחר ים. מחר ים. די, אבל הפעם? הפעם חייבים. לא, הפעם חייבים. חייבת לדעת שאני גמורה מהעייפות. אבל עייפה עם חיוך כזה, לא כעיפו אותי. היה באמת נחמד, היה באמת אחלה יום. הנה טל, חברה שלי, מצלצלת אליי. יש שתי תמונות. אחת מהן ממש יפה. הראשונה. איך ידעתי שתביני על מה אני מדברת? וכן, אני יכולה להגיד לך חצי מילה ואת קולטת. איזה כיף, קוקי. שולן. איך את ממנפת אותי. תעשי לי לייק לאלבום ותגובה, כי זה אלבום חדש. ביי. ביי. בוא נהיה פרצנים, new dawn, new day, new beginnings. אחי, מאיפה המשקל? אצלנו במושב שואלים, אחי, מאיפה הטרקטור המגניב הזה? איפה האופנוע? וואו, אחי, זה קומביין, אתה לא מאמין.
אחד הדברים שעכשיו אני מאוד בהתלבטות לגביהם, זה כל הנושא של הפעילויות הנוספות, מעבר ללימודים האקדמיים בלבד, זאת אומרת, מעבר למסלול שלי, הבין תחומי מציע עוד המון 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 פעילויות אקסטרה. עכשיו יש פה התלבטות מאוד גדולה, גם מבחינת נקודות זכות, מה כן נותן לי נקודות זכות ומה לא נותן לי נקודות זכות, מה בונה אותי יותר, מה פחות, מה מעניין אותי יותר, מה פחות, איפה אני מוכן לוותר קצת על עצמי בשביל כן לתרום לאנשים אחרים. אני רוצה מחר לנסות להירשם למועדון דיבייט. בהחלט מעניין אותי הנושא הזה. המתכון להצלחה. טוב, השעה 6:30 בבוקר, יום חמישי. קמתי היום לעבוד. אני ממש עייף, אבל יש גם פלוס אחד. לא הייתי צריך להסתכל במראה ולראות מה אני לובש, כי אני לא הולך היום לבין תחומי ללימודים. אני פשוט הולך לעבוד. זרעי קיץ נישאים ברוח, מאירים זיכרונות, מעוררים ארגונות. זה נראה פה כמו שצריך. השבוע מעייף מאוד. כאילו היה מין היי כזה, סוג של אופוריה. אתה מרגיש שהכל סובב סביבך. כסטודנט. אם שבוע שעבר דיברתי על זה שאני לא יודע איך אני עוזב את המשק ואת העבודה, אז היום אני במין תחושה איכשהו הפוכה, אפילו שלא התחלנו את הלימודים. אני פשוט מרגיש קצת ש... אבא שלי לא ממש מבין אותי בנושא הזה, כאילו לא... כי הוא מבחינתו בראש שלו עכשיו צריך לעבוד קשה. אז אוקיי, אז עכשיו שצריך לעבוד, אז צריך לעבוד, אין מה לעשות. נראה לי ששמעתי את בת שבע חוזרת מהעבודה. שלום. התגרגעתי. באמת, איתי, איך ירקת עליי? מה פתאום? מחר עם חופש. נו, אז יש לך מלא זמן לעבוד? כן, מה זה? And I'm running through you like a river song. You give me love, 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 crazy love. You give me love, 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 crazy love. בדרך ליום כיף בתל אביב. נראה לי שכשתיכנס לשגרת לימודים לא תוכל להסתובב כל כך הרבה. אני רוצה אבל לשמור על זה אחי. אבל... אני רוצה להמשיך להסתובב, אבל זה המהות שלי, זה מה שעושה לי טוב, הנוודות הזאת, אחי. כן, אבל פתאום יהיה קשה לעשות את זה כאילו ספונטני. נכון, אבל אתה מבין שזה מה שנותן לנפש את הכוח? נגיד החונה שלנו, אבל הוא אמר לנו, כאילו, תשמעו, לא משנה כמה קשים הלימודים, לא משנה כמה לחץ יש לכם, יום בשבוע, אתם חצי יום, לוקחים חופש, אתם אומרים לעצמכם, אני היום לא עושה כלום, אני היום הולך לטייל, ואני היום הולך לעשות כיף עם עצמי. אני חייב למצוא לי משהו שיהיה לי בריחה, כאילו. עכשיו לעבוד, לעשות משמרת בר. אני חושב שהעבודה מעבר לכסף תעשה לי המון טוב בקטע של טיפה להוציא לפעמים את הראש מתוך הבועה הלימודית הזאת. אני עכשיו באיזה מין מוד כזה לפני השבוע הראשון שאני רואה את החיצים לכל הכיוונים. זה אומר שלקחתי 4 מלגות, אני רוצה להשתלב בהמון המון תוכנית בתוך המכללה, בתוך המרכז. אני רוצה גם לעבוד, גם לשלב חברים, להיות גם טוב בלימודים ולעשות הכל איזשהו ביחד. אני רוצה להאמין שזה גם לא יתנפץ לי בפנים. בהרבה מאוד מקומות והרבה אנשים שאני מכיר, ברגע שמתחילים ללמוד, החברים פוף, נעלמים. זה אחד הדברים לדעתי הכי הכי חשובים, לשמור בקשר טוב עם החברים, להמשיך להיפגש, להמשיך לצאת. נוסע עכשיו לסבתא שושנה לאכול ארוחת ערב. די, תפסיק איזה שטויות. תגידו לי איך הדק. רגע, צריך להוציא את כל העצמות כזה עכשיו, לא? לא צריך. מה הפוך? תהפוך את הדק. תתחיל לאכול. אל תהיה, לא, אני רוצה, אני רוצה. תלמדי אותי, אני תמיד עושים לי. תמיד, הבטן... הנה, תראה, אבא שלי. לא, אבל אני אוהב, זה הכיף שלי, אבל סבתא. בסדר, עכשיו תתחיל לאכול. וואו.
זה כל מה שאוכלים אצלנו, בארוחת שישי, סלט. שני מרות. הדליקה אימא, היא הרימה ואמרה בקול כורח. שבת שלום ומבורך. ובזה מסתכם הקידוש בבית משפחת קנות. שכולם יקבלו את האוכל, אני מתחיל לאכול. מה אתם מקבלים על עמוד? בתיאבון, שבת שלום. בתיאבון ושבת שלום. שבת שלום. וביום ראשון איתי מתחיל ללמוד במכללה. שיהיה להם בהצלחה, בהצלחה. Don't look at me, it's way too soon to see what's gonna be.